שמי מירה מקוב, אני הבת של נלי ושלמה מדרר, שניהם נולדו בצ'רנוביץ בבוקובינה. בשנת 1945 בערך הם הצטרפו לקבוצת החלוץ, התנועה הציונית, שעברה הכשרה בביימר ברומניה. משם הם יצאו ב-1946 לכיוון ספליט, בין אם זה ברכב, בין אם זה הם הלכו ברגל בערים. הם הגיעו לספליט ושם הם חיכו במחנה עד שהם עלו על האוניית המעפילים כנסת ישראל. האונייה נתפסה על ידי האנגלים והובלה למפרץ חיפה. שם הם ניהלו מלחמה עם קופסאות סרדינים, שויות, כל מיני, אבל כמובן לא הצליחו, והאנגלים העבירו אותם למחנה בקפריסין. אני לא יודעת בדיוק, לא ידעתי שיש מספר מחנות. שם הם שהו מדצמבר 1946 עד יולי 1947, והסיפורים שלהם שאבי היה שייך לאותה קבוצה שיצאה לשחות כל יום בים. הם גם סיפרו איך הם פרמו את הבדים של האוהלים, רקמו ותפרו והכינו בגדים. ביולי 1947 אמא שלי הייתה בהיריון בחודש התשיעי, והסוכנות היהודית לא רצתה ליצור מצב שאני נולדת בקפריסין כדי לחסוך סרטיפיקט, והם שלחו את הוריי לאטלית. במחנה אטלית, אחרי 3 שבועות, בסוף חודש יולי 1947, אני נולדתי, ואחרי חודשיים הם עזבו את מחנה המעפילים לכיוון רחובות. משם התחילה ההיסטוריה שלנו בישראל.